שמשון, אנחנו צריכים לברוח. ממי לברוח? ממי אתה כל הזמן בורח? צריך לברוח, אבל למה לברוח? ממי לברוח? יובב, יובב. מחנה, חנה יוצאת תמיד, חנה... מהר תברח לבור של כיתה י"א, מהר לבור, לבור. שבת שלום, פינוקיו. מי אלה שתי השרמוטות שרצות שם למטה? מי שתי השרמוטות, פינוקיו? אלה שרמוטות מישיבת נר תמיד, עלו לתפוסם ולהחזירם לחנה ולרב פלטי, לתפוסם ולהחזירם לחנה מהר, צריך לתפוס את השרמוטה משמאל, הוא דומה לרב מוטי. איפה בור של כיתה י"א? סימנטו, אללהו אכבר, איפה אתה צריכים יובב, אנחנו צריכים את סימנטו, מהר תקרא לו, תעלה אותו באוב. מהר, תתפוס אותם. ציפור מטומטמת, אנחנו צריכים לתפוס אותם מהר, לתפוס... הרב פלטי אחרינו, לאן נברח? לאן... לקפוץ למים. תפסי אותם, כבר מי לימד אותך לעוף? יוסף רץ יותר מהר ממך. מהר. לבריכה אני תובע, לא למדתי לזכות, לא למדתי... תלמד עכשיו, לא אכפת לי, אתה רוצה שיתפסו וישברו את המעיים? הנה הם, את יורדת וחרבנת עליהם, יורדת... אבל זה נראה כמו שירותים של ישיבת נר תמיד, מדוע? מדוע זה נראה כמו שירותים של ישיבת נר? מהר תתפסי אותם בלי שלא תהיו את הראש, שרמוטה מטומטמת, מהר תתפסי אותם עכשיו וכרגע. תתפסי אותם, ולא, אני אהפוך אותך לערב פלטי. אני לא יכולה יותר, אני גומרת, אני לא יכולה. מהר, תגמרי, מהר, ואני גומרת, פינוק, אני לא יכולה.